עכשיו אתה צריך לשבת עם עצמך בבוקר לפני שאתה הולך לעבוד, וגם תוך כדי שאתה הולך לעבוד, וגם אחרי שאתה הולך לעבוד. עכשיו אתה צריך לשכנע את עצמך. עכשיו אתה צריך לשכנע את עצמך. אני מסביר את הדרך עושים את זה. עכשיו אתה צריך לשכנע, תסתכל, תראה פה בתרשים. לעבוד, תראה, לעבוד שווה טוב, כי למה? כי יש כסף. לעבוד שווה רע, כי מבזבז זמן. לעבוד שווה רע, כי מבזבז זמן, לעבוד שווה טוב, כי יש כסף. לא משנה, לעבוד שווה טוב, שווה יש כסף. כי יש כסף, לעבוד שווה רע, כי מבזבז זמן. עכשיו אנחנו צריכים לעשות הפוך, לעבוד שווה רע, למה? כי יש כסף. לעבוד רע, לעבוד זה רע, כי יש כסף, ולעבוד זה טוב, כי זה מבזבז זמן. כי יש כסף. לעבוד זה טוב, כי מבזבז זמן. שמה עשינו בעצם? לקחנו, זאת הדרך לשנות את החוויה. כי אם הוא יפעיל את המוח שלו, והוא יבין את זה, גם החוויה שלו תשתנה. ואין דרך אחרת. שום דרך אחרת לא עובדת. זאת הדרך היחידה בסוף, זאת הדרך הארוכה ביותר וגם הקצרה ביותר. הוא יכול לעשות מדיטציות עד מחר, ברגע שהוא סיים את המדיטציה, נגמר גם האפקט. אתה רוצה שזה יימשך איתך גם בעבודה, אתה חייב בשכל להבין למה זה טוב, למה זה רע, כל דבר. עכשיו תקשיב, מה עשינו בסך הכל? לקחנו את המילה טוב, הפכנו לרע, את המילה רע, הפכנו לטוב. עכשיו, המשפט שאומר לעבוד זה טוב כי יש כסף, נראה לך הגיוני. המשפט לעבוד זה טוב כי יש כסף, כן. לעבוד זה רק כשם בזבז לזמן. גם טוב. הולך את זה. הווריאציה הראשונה היא... הווריאציה הראשונה כאילו אני מחובר אליה, זה חיים יומיומיים. זה אתה מחובר אליה גם בשכל וגם ברגש. כן. יפה. לעבוד זה רע, כי זה מביא לך כסף. אתה לא מבין? אין לו הסכמה, זה לא שלא... אתה לא מבין ולא מרגיש. לעבוד זה רע, יש הסכמה. לא. אבל לא, כי רע, כי יש כסף. לעבוד זה רע, כי זה מביא לך כסף. זה מה זה? כי תכתוב זה מביש, תבין את המשפט. לא משנה, לא משנה, כמו הקודם, הייתי רוצה לא לעבוד גם את זה. כן, נבד, בסדר, אני איתך. אתה צריך בבוקר להרגיש רע מזה שאתה הולך לעבוד, לא כי זה מבזבז לך את הזמן, כי זה הולך להביא לך כסף. ואתה צריך שאתה קם בבוקר להתחיל להרגיש טוב מזה שאתה הולך לעבוד, כי זה מבזבז לך את הזמן. רק כסף? אתה להגיד טוב, אני איתך. לא, אל תתחכם. תביא שווה, שיהיה לך טוב. כן, כן, שווה, כן. עכשיו, אתה צריך בבוקר שאתה הולך לעבוד, ושואלים אותך, תגיד לי, למה רע לך לעבוד? תגיד, יש לי שתי סיבות, גם כי זה מביא לי כסף, וגם כי זה מבזבז לי את הזמן. אם אגיד לך, ומה טוב בלעבוד? כי זה גם מביא לי כסף, וזה גם מבזבז לי את הזמן. נכון. וואי, זה יפה, זה כאילו אתה עושה כאילו... נכון, עכשיו בוא נתקדם קדימה לאיך, איך הופכי, איך זה, אוקיי? קודם כל אתה רושם על הנייר, תלמד, קודם כל אתה רושם על הנייר, קודם כל תבין איך אתה הליך, קודם כל אתה רושם על הנייר, לעבוד שווה טוב כי משהו, לעבוד שווה רע כי משהו, ואז לא, רגע. קודם כל אתה רושם, שלב א' תרשום, עכשיו שלב ב' תרשום את ההיפוך, איפה שכתוב טוב תרשום רע, איפה שכתוב רע תרשום טוב. היפוך, כן. היפוך, בדיוק, תבין את ההיפוך 180 מעלות. כן. לא 360, 180. כן. אז עכשיו השאלה היא, זה אתה אומר, אבל איך אני יכול להבין את ההיגיון של המשפט לעבוד זה רע, כי יש כסף, איך נראה איך לעבוד זה רע? כן, אני זוכר אותו, נותן להציג. איזה היגיון יש בזה? אז אני אסביר לך איך עושים. כן. אז הופכים טוב, אתה לא צריך להפוך דף, לפחות באותו דף. אז תראה, אז מה אנחנו עכשיו מנסים? אנחנו, תראה, תסתכל. לעבוד זה טוב כי יש כסף. מה פירוש המשפט? כסף זה טוב. כן. ולעבוד מביא כסף. כן. ולכן לעבוד זה טוב. כן. עוד פעם, המשפט הזה, לעבוד זה טוב כי זה מביא כסף, יש בתוכו שתי אמונות. נכון. הנחות, יסוד. אחד שלעבוד מביא כסף, שתיים שכסף זה טוב. למה תסתכל על זה? כן. עבדת. אני עבדת עליך, אתה עבדת על עצמך. אין עליי, זה משהו, עכשיו שמתי לב. איזה סדר, אתה עבדת עליך. עבדת עליי. לא, זה נכון, מושון, מושון. כסף זה טוב, ואז זה כאילו עושה ככה. אנחנו נביא לך את איך קראו לו? מושון. לא, הוא בסוף של הסנוקר. את סלבדור. הוא עם הסנדוויצ'ים, תרמה אותו, עשור, הוא
רואים אותך בהפוכה. עכשיו תקשיב, גם בזה שכל יפה. אתה חשבת שהוא משוגע, אמרו לך מישהו אתה משוגע, שתקור. טוב, תקשיב. לעבוד זה טוב כי יש כסף, ויש מאחוריו שתי אמונות. אמונות, אקסיומות. אחד, זה אומר ש... כסף זה טוב, שתיים, זה אומר לעבוד מביא כסף. כן, כאילו. עכשיו, לעבוד זה רע כי זה מזבז את הזמן, יש בזה גם כאן שתי אמונות. אחד, שלעבוד זה מזבז את הזמן, שתיים, שבזבוז זמן זה רע. בזבוז זמן זה רע. עכשיו, אנחנו כרגע לא מתמקדים, עכשיו תקשיב, עכשיו אנחנו כדי לפרוץ את המסגרת הזאת, אנחנו יכולים להגיד, להוכיח שלעבוד זה לא בזבוז זמן, ולהוכיח שלעבוד זה לא מביא כסף, אבל אז אנחנו לא נגיע להיפוך הזה, אנחנו רוצים להוכיח את ההיפוך הזה. כאילו, אם אני הוכיח שלעבוד לא מבזבז זמן, אז אני לא יכול להוכיח שלעבוד זה טוב כי זה מבזבז זמן. אה, כי זה קורה. אם אני ילך לכיוון שאומר שלעבוד זה לא מבזבז זמן, ולעבוד זה לא מביא כסף, אז אני לא יוכל להגיע למקום שאומר שלעבוד זה טוב כי זה מבזבז את הזמן, ולעבוד זה רק כי זה מביא כסף. אני אוכל, למה? תן לו רואי. לא. תקשיבו, יש משפט שאומר, לעבוד זה טוב כי זה מביא כסף. כן. עכשיו, המשפט הזה אפשר לקסח אותו בשתי שני מקומות. כן. מקום אחד להוכיח שלעבוד זה לא מביא כסף. מקום שני להוכיח שכסף זה רע. כן. שכסף זה לא טוב. אוקיי. עכשיו, אם אני אוכיח שכסף שלעבוד לא מביא כסף, אז אני לא יכול אחר כך להגיד שלעבוד זה רע כי זה מביא כסף. המשפט שאומר לעבוד זה רע כי זה מביא כסף. כאילו, מה שזה אומר, אתה לא יכול לסתור... מסכים עם המשפט שאומר... אתה לא יכול לסתור פה את המשפט. כאילו, ברגע שאתה עושה פעולה פה, אתה לא יכול לסתור את זה כאילו משפט בכל הרצף שלך. אני חושב שהכתבור שלנו... אני מבין. אני אומר... אני אומר כזה דבר. זה עובד ככה. לעבוד זה טוב... כי זה מביא כסף. כן. יש פה שתי אמונות. אחד שאומר שלעבוד זה מביא כסף, שתיים שאומר שכסף זה טוב, נכון? כן. עכשיו איך אני יכול לחסל את המשפט הזה? באמצעות שתי הוכחות. הוכחה אחת להגיד שלעבוד זה לא מביא כסף, שתיים להגיד שכסף זה רע. עד כאן הגיוני לך? כן. עכשיו, אם אנחנו נגיד שלעבוד לא מביא כסף, אנחנו לא נוכל אחר כך להגיד שלעבוד זה רע. כי זה מביא כסף. נכון. יפה. כי המשפט לעבוד זה רע, כי זה מביא כסף, הוא מסכים שלעבוד זה מביא כסף, הוא רק אומר לך, אתה יודע, זה רע. כן. ראית? לכן, אם אנחנו רוצים להוכיח שלעבוד, עכשיו, ולכן, אם אנחנו רוצים להוכיח שלעבוד זה רע, כי זה מביא כסף, אז אנחנו לא ננסה להוכיח שלעבוד לא מביא כסף, אנחנו ננסה להוכיח שכסף זה לא טוב. הבנתי. אבל, מה הבנת? פה עשינו את זה, לעבוד זה טוב כי יש כסף, נכון? נכון. ואחר כך אמרנו לעבוד זה רע כי יש כסף. כן, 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 נכון, נכון. כן, אני לא יכול להשתמש, אנחנו עבדנו עד עכשיו, הכל זה רע זה טוב. נכון. אנחנו רוצים לעבוד, יש כסף, אין כסף, בזבוז זמן, אז זה, הצד השני אנחנו עובדים. נסביר עוד פעם נסביר. יש משפט שאומר לעבוד, okay. לעבוד שווה טוב, למה? כי יש כסף. Okay. תסתכל, תראה, לעבוד שווה טוב, סימן שאלה, יש כסף. כן. אם תקרא אותו מהסוף להתחלה, הוא יבוא לך טוב. כמו שרצית להתן עליו. מה את זה הפוך? נו, יש כסף טוב לעבוד. אוקיי. רגע, חכי, אנחנו לא, זה לא משחקי מילים, משחקי מילים זה מה? לא, תקשיב. בראש יש לך מחשבה שאומרת, לעבוד זה טוב, למה? כי זה מביא לי כסף. זה בראש כזה הולך ככה, לעבוד זה טוב כי זה מביא לי כסף, זה בראש. עכשיו, איזה שני דברים מסתתרים פה מאחורה? איזה שני שורשים יש לזה? שורש אחד אומר, לעבוד מביא כסף. שורש שני אומר, כסף שווה טוב. כן. אז אם לעבוד מביא כסף, וכסף זה טוב, אז לעבוד זה טוב. נכון? כן. יפה. עכשיו, איך אנחנו יכולים להשתחרר מהמחשבה שאומרת ש... אני מדבר באופן כללי. איך אפשר להשתחרר מהמחשבה שאומרת שלעבוד זה טוב?
על ידי שתי אפשרויות, או שעל ידי שנוכיח שלעבוד לא מביא כסף, או שנוכיח שכסף זה רע. עכשיו, כרגע אנחנו לא מנסים להוכיח שלעבוד לא מביא כסף, אנחנו מנסים להוכיח שכסף זה רע. אתה מבין, אם היינו רוצים להביא, אבל אני רק בא להסביר שיש פה שתי פרצות. עכשיו, אותו דבר לגבי בזבוז זמן, אפשר להגיד שלעבוד... בוא נעשה את זה על כסף, בוא נעשה את זה על בזבוז זמן, בשביל... אוקיי, בוא נלך על הכסף, עכשיו, עכשיו, עכשיו. אז אנחנו בעצם רוצים ליצור משפט שאומר לעבוד, לעבוד שווה רע. למה זה שווה רע? כי כסף, כי מביא כסף, כי יש כסף. כן, יש לו משפט כזה, לעבוד. לעבוד שווה רע, כי יש כסף. כן, לעבוד שווה רע. רק אני רוצה, אם יש, אם יש לי שכל, למי שיש פה, אם יש לכם שכל, תשימו לב שיש פה שתי פרצות. תסתכל, לעבוד שווה טוב, כי יש כסף. עכשיו, אני יכול לשלול את המשפט הזה בשתי מקומות, או להגיד שזה לא טוב, זה רע, או להגיד שזה לא יש, זה אין. כן. יש לנו שתי מקומות. אחד אפשר להגיד במקום יש, אין, שתיים אפשר להגיד במקום טוב, רע. רק תבינו איפה שתי נקודות האחיזה במחשבה. יש לך שתיים, אחד שאומר לך יש ולא אין, שתיים טוב ולא רע. אתה רואה את זה מסודר לך בראש? כן, כן, הוא יכול להיות קצת... זה נקרא להפעיל את השכל דרך הלאה. בסוף התהליך אתה תגיע למצב שאתה תראה שלעבוד, מה אתה תגיע בסוף התהליך? אתה תגלה שלעבוד זה טוב כי יש כסף, לעבוד זה טוב כי אין כסף. אוקיי. יש לך פה ארבע אפשרויות. אני אסביר פה? לא נכון. לא. יש לך שש. כן. נסביר, יש לך תשע. לא. נסביר לך למה. בסוף התהליך אתה תגלה שלעבוד זה טוב כי יש כסף, לעבוד זה טוב כי אין כסף, לעבוד זה טוב כי זה לא מעלה ולא מוריד לך את כמות הכסף. זה איזו אופציה. זה שווה. אפל. כמו גדול קטן שווה. כן. אתה יכול להגיד שלעבוד מביא יותר כסף, אתה יכול להגיד שלעבוד מביא פחות כסף, אתה יכול להגיד שלעבוד לא מביא ולא לוקח כסף. ומכל אחד מאלה אתה יכול להגיד שבגלל זה לעבוד זה טוב, ואתה יכול להגיד שבגלל זה לעבוד זה רע, ואתה יכול להגיד שבגלל זה לא משנה אם אני עובד או לא. זאת אומרת, אתה יכול להגיד לעבוד זה טוב כי זה מביא כסף, לעבוד זה רע כי זה מביא כסף, לעבוד זה לא משנה כי זה מביא כסף. עכשיו אתה יכול להגיד לעבוד זה טוב כי זה מביא, לעבוד זה רע כי זה מביא, לעבוד זה לא משנה כי זה מביא, ואתה יכול להגיד לעבוד זה טוב כי זה לא משנה. לא, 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 לא. לא, לא. אולי תתחיל להפעיל את השכל, נגיע לגיל. לא, אבל בסדר. בסדר, נו. טוב, עכשיו בוא נראה איך הופכים. כן. איך הופכים. אז מה אנחנו מנסים להפוך? אנחנו מנסים להתחיל להרער מה אנחנו עושים פה בתהליך. אנחנו לוקחים מחשבות שאתה בטוח בהן בראש, מתחילים לתת להם מכות בפטיש. עד שיפול ותראה שזה אחד. עכשיו, איך אנחנו גורמים לבן אדם להבין שלעבוד זה רע כי זה מביא כסף? על ידי שעכשיו אנחנו נותנים מהי המרכז השאלה, האם לעבוד זה טוב או רע? כן. אז אמרנו לעבוד זה טוב כי זה מביא כסף. כן. עכשיו אנחנו צריכים להחליף את השאלה. אנחנו בעצם מחליפים את השאלה, מה השאלה תהיה כסף שווה טוב או רע? זאת בעצם השאלה, כמו בתכנות מחשבים, מסימן שאלה, כסף שווה, טוב, רע, זה אם זה תביע עוד כזה. רגע, קודם השאלה שלנו הייתה, האם לעבוד זה טוב או רע? כן. עכשיו אנחנו רוצים להוכיח שלעבוד זה רע, כי זה מביא כסף. כן. בשביל זה אנחנו בעצם צריכים להוכיח שכסף זה רע. כן. אז אנחנו עושים, איך מוכיחים שכסף זה רע? שואלים, האם כסף זה טוב או רע? עכשיו בעצם אנחנו צריכים למצוא... עכשיו משהו אחר, מה עכשיו אנחנו עושים? למה כסף זה טוב? ולמה כסף הוא רע? לא, קודם כל למה כסף זה טוב? לא, לא למה כסף הוא רע, כי אני רוצה... אוקיי, למה כסף הוא טוב ולמה כסף הוא רע? אז כסף הוא טוב כי הוא אפשר להשיג הרבה אפשרויות. אתה מרוכז? אני חדש. למה כסף זה טוב ולמה כסף זה רע? כסף שווה טוב כי... כי אפשר לבנות, להשיג... כי מגדיל את כמות, מגדיל את האפשרויות הרכישה. כן. אפשרויות רכישה. מגדיל את המשאבים. מגדיל... נכסים. משאבים, לא, לא משנה שזה נכסים. משאבים. ולמה כסף זה רע? כסף זה רע שווה רע כי הוא מגדיל את כמות הדאגות. כן. מגדיל כמות דאגות. ולמה כסף הוא... רגע, תמתיני. שנייה, כסף רע. תמתיני. כסף הוא טוב כי הוא מגדיל את המשאבים, כסף הוא רע כי הוא מגדיל את כמות הדאגות. האם זה נכון מה שאמרתי? האם שני המשפטים האלה הגיוניים לך? כן. ולכן, אז מהו כסף? כסף הוא גם טוב וגם רע. ולכן זה אומר שלעבוד, זה עוד לא סגרנו בסוף, אל תדענו.
לכן זה אומר שלעבוד זה טוב כי יש כסף, כי הוא מגדיל את המשאבים, ולעבוד זה רע כי יש כסף, אז זה מגדיל את הדרגות. נכון. עכשיו, מה שעשינו זה לא מושלם. למה זה לא מושלם? כי איפה פיקששנו? אני אסביר לך איפה פיקששנו. תסתכל, תרכז טוב טוב. מה אמרנו בהתחלה? לעבוד זה טוב כי יש כסף, לעבוד זה רע כי זה מבזבז זמן. מה? תעצור, לא, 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 תעצור, אנחנו בכסף. לעבוד זה טוב כי יש כסף, לעבוד זה רע כי זה מבזבז זמן. למה אמרתי לך? אמרתי לך, שקט עכשיו. מה אמרתי לך? אמרתי לך, זה לא מספיק טוב לחשוב שלעבוד זה טוב כי יש כסף ולעבוד זה רק כי זה מבזבז זמן. זה לא מספיק טוב. אתה צריך להבין למה לעבוד זה טוב כי יש כסף ולמה לעבוד זה רק כי יש כסף, נכון? יפה. אבל איפה אנחנו סטינו מהחוק הזה? בכסף. כי מה אמרנו? כסף הוא טוב כי הוא מגדיל את המשאבים. וכסף הוא רק כי הוא מגדיל את כמות הדאגות. ופה עשינו פיצול. עכשיו, לא מספיק. עכשיו, אתה צריך למצוא למה כסף זה טוב. מה אמרנו? כסף זה טוב כי מגדיל את המשאבים. כסף זה רק כי מגדיל דאגות, נכון? למה כסף זה טוב כי מגדיל את הדאגות? עכשיו, צריך גם את זה לעשות באיזון. למה כסף זה רע כי הוא מגדיל את המשאבים? ולמה כסף זה טוב כי הוא מגדיל את הדאגות? רגע, עבר, שנייה. עכשיו, למה זה טוב? הכוונה הופך את זה, את זה ללא טוב, ואת זה לרע, ואת זה לטוב. אני מבקש שתנסה להבין את התהליך, תתרכז איתי. בהתחלה אמרנו ככה, כסף זה טוב בגלל זה, וזה רע בגלל זה. אמרתי לך, לא, לא. אתה צריך להבין שכסף זה טוב בגלל זה, אבל אחר כך להבין שכסף זה רע גם בגלל אותו דבר, וכזה זה, עכשיו אנחנו הולכים על הצד של לעבוד זה טוב, כי יש כסף. אז אמרנו, בוא ננסה להבין למה לעבוד זה רק כי יש כסף. איך מצאנו? פשוט שאלנו מה טוב בכסף ומה רע בכסף. מה שהבנו מה טוב בכסף ומה רע בכסף, אז ממילא הבנו למה לעבוד זה טוב כי יש כסף ולמה לעבוד זה רק כי יש כסף. עד כאן הגיוני, יפה. אבל מה אנחנו פיקששנו בתהליך? שעל הכסף אנחנו עשינו פיצול. הוא טוב בגלל זה ורע בגלל זה. זה לא טוב. עכשיו אתה צריך לקחת לך דוח עד הסוף ועליו לראות הכל. לדוגמה, עכשיו אני אסביר לך מה הכוונה. אתה מבין את הכוונה? נכון. אתה אמר לו שאתה אומר לו את זה, אני אגבור את זה, צריך לעבור על הכל למשיצה עכשיו, שאולי לא יהיה שום דבר. עכשיו אני אסביר לך, עכשיו אני אסביר, תקשיב. מה שקורה אצלך במוח, זה שאתה מבין שכסף זה טוב כי זה מגדיל משאבים, וכסף זה רק כי זה מגדיל דאגות, אבל כשאתה הולך לעבוד, אתה עדיין לא חווה 100%, 100%. למה אתה לא חווה 100%, 100%? כי אם בראש עובר לך, יהיה לי כסף, אני אקנה משהו, אז אתה חווה שכסף זה טוב. אם בראש עובר לך כסף זה רע כי זה מגדיל את הדאגות, אז אתה בעצם חווה שלעבוד זה רע. נגיד, מהצד של הכסף. כן. אבל למה זה לא 100%, 100%? כי כשאתה חושב שכסף מגדיל את המשאבים, אתה חווה שזה רק טוב. וכסף מגדיל את הדאגות זה רק רע. אז כאן מצד הכסף הוא טוב כי הוא מגדיל את הדאגות לעשות. נכון, וכסף זה רק הוא מגדיל את המשאבים. ואז כל מחשבה שתעבור לך בראש היא תמיד תעבור לך על שווה. אם אתה תשתכנע שכסף זה טוב, תראה, אם אתה משתכנע שכסף זה טוב כי הוא מגדיל את המשאבים, וכסף זה רק הוא מגדיל את הדאגות, אוקיי? ממילא, אם אתה תלך ואתה תשאל את עצמך, האם זה טוב לעבוד? תשובה, אם אני חושב על המשאבים שזה נותן, זה טוב, מהצד של הכסף. אם אני חושב על הדאגות, אז כאילו איך אני נמצא על הסקאלה שבאמת. וזה לא טוב. זה מהצד של העבודה. כן, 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 אבל זה לא טוב. אתה צריך להגיע למצב שכל פעם שקופץ לך מילה, אתה רואה את שני הצדדים. שכשקופץ לך כסף מגדיל את המשאבים, אתה מבין למה זה טוב ולמה זה רע. וכסף מגדיל את הדאגות, למה זה טוב ולמה זה רע. אז אני צריך להתאמן על זה, כאילו, כל מיני דברים קטנים. עכשיו איך ממשיכים? אז הנה, לוקחים אחד. לעבוד זה טוב כי יש כסף, לעבוד זה רק כי יש כסף. עכשיו, למה לעבוד זה טוב כי יש כסף? כי זה מגדיל את המשאבים. כן. כי כסף מגדיל את המשאבים. עכשיו בוא ננסה להבין למה כסף זה רק כי כסף מגדיל את המשאבים. עוד פעם, למה כסף? זה רע. אה. כי הוא מגדיל את המשאבים. אז הוא מגדיל את המשאבים. עכשיו אנחנו עושים פה, כסף זה רע. הוא מגדיל את הדאגות. אז עקב. כן. אז אנחנו הופכים את זה, כסף זה רע, הוא מגדיל את המשאבים, וכסף הוא טוב, כי הוא מגדיל את כמות הדאגות. נכון. עכשיו, אז איך הופכים את זה? איך אתה יכול לתפוס מה? כסף זה טוב כי הוא מגדיל את הדאגות, והוא רק מגדיל את המשאבים? אז זה כאילו לעבוד עם הדאגות.
מה שאתה רוצה, תדאג אותו משאבים. אז אני לא יכול לגמור אף פעם, אני אגיע ויגיע ויגיע. עכשיו שיקרת. למה אתה אומר, אתה לא יכול אף פעם? סליחה, אבל אני כאילו פותח את זה עוד ועוד, ואז כאילו בסופו של דבר, התחלתי מנקודה, ואם אני אצליח איכשהו לעבוד על הכל... ובסוף, בסוף אתה תגיע, אבל בוא ניתן עוד אחד, בסדר? בוא נמשיך. אני יכול שנייה לגעת לשירות. אתה לחוץ? השתן עלה לך למוח. אתה לחוץ? טוב או לא? אני אתאפק. וחוויית לחץ. זה... שותה! הוא גם צריך... אני אתחיל, אני אתחיל. הוא לא יודע מאיזה פעול להוציא, להכניס. טוב, טוב. כסף זה טוב כי הוא מגדיל את המשאבים. עכשיו מה אנחנו רוצים? עכשיו תבין, זה לא מספיק טוב להבין שכסף זה טוב כי הוא מגדיל את המשאבים וכסף זה רק הוא מגדיל את הדאגות. אתה צריך להגיד לא. כסף זה טוב כי הוא מגדיל את המשאבים, אבל כסף הוא גם רע כי הוא מגדיל את המשאבים. וכסף הוא רע כי הוא מגדיל את הדאגות, וכסף הוא גם טוב כי הוא מגדיל את הדאגות. ואיך עושים כזה דבר? אז לוקחים את המילה משאבים. משאבים, משאבים שווה טוב או רע, משאבים שווה טוב או רע. אז אתה רושם, משאבים זה טוב כי משהו, משאבים זה רע כי משהו. ואז במילה, אם הצלחת להבין מה טוב ומה רע במשאבים, אז עכשיו הבנת למה כסף הוא גם טוב בגלל שהוא מגדיל את המשאבים, והוא גם רע בגלל שהוא מגדיל את המשאבים. מה טוב בדאגות ומה רע בדאגות, תבין? אבל אז זה גם לא מספיק טוב. עכשיו אתה צריך כל אחד לראות את שני הצדדים שלו. צ'ק, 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 צ'ק. אבל זה אפילו עם המוח. עד שבסוף אתה תראה שהכל אחד. וגם כן נגיד לא זה ולא זה? אתה בסוף במו עיניך, לא, זה כבר ביטוי. בסוף התהליך, ויש סוף לתהליך, כי השורשים בסוף יצטמצמו לך. אתה אומר, יש לי עכשיו אין סוף, לא זה לא אין סוף. בסוף זה יצטמצם לך לשלושה דברים, שני דברים, דבר אחד, דבר מפורום. איך זה יצטמצם לשתי דברים? אתה בסוף תגלה... שכל הטוב והרע כולו נגזר ממשהו אחר, והמשהו אחר הזה יש בו גם טוב וגם רע, ואז אתה במכה אחת מפיל את הכל. אנחנו נעמוד על זה, ושנפלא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 פ
שלעבוד זה טוב ולעבוד זה רע מאותם סיבות בדיוק. זאת אומרת, שירוץ לך בראש, לעבוד...